שבוע טוב, בוקר טוב. היכולת שלנו להוריד מצוות לעולם, היכולת של האדם להוריד מצווה לעולם שלא הייתה פה קודם, מכוח הרצון שלו, ההשתוקקות שלו להתקרב אל הקדוש ברוך הוא, זה בעיניי העניין של היום הזה, של פסח שני. כי ככה באמת המצווה הזאת מגיעה לעולם. קבוצה של אנשים ניגשת למשה רבנו במדבר ואומרת, אנחנו היינו טמאים ביום הזה של י"ד ניסן שבו הקריבו את קורבן הפסח. למה ניגרע? למה אנחנו נפסיד בגלל ש בראת העולם כזה שיש בו טומאה וטהרה ואנחנו רוצים לעשות את רצונך? יש פה משהו שלא מסתדר. ואז פתאום, אופס, יש מצווה חדשה שמי שבדרך רחוקה או טמא יש לו הזדמנות שנייה להביא את קורבן הפסח בי"ד אייר כהיום. וכמובן שאנחנו לא מחדשים לקדוש ברוך הוא שום דבר, כי הוא בלי שינוי ותמורה. אבל לפעמים דברים צריכים להיראות ככה, כאילו אנחנו מביאים את זה עלינו. או שפשוט יש דברים שצריכים להגיע לעולם, מתוכנן לגמרי, אבל הם רק מחכים לנו שנעשה את הצעד הזה בכיוון של הקדוש ברוך הוא, כדי להוריד את השפע הזה. אז זה בעיניי היום הזה של י"ד ניסן, ההתעוררות שלנו, שמורידה מהשמיים, מחדשת כביכול, או מורידה לעולם דברים שלא היו פה קודם. חג שמח.